תעשיית האלומים נשענת על שלושה דברים. נשענת על גלם, על ייצור ועל שיווק. הבסיס העסקי של הבורסה שלנו חייב להישען על ייצור. פה, במרכז הייצור, נכנס יהלום גלם, שבא ממכרה ויוצא מכאן מלוטש לטבעת. זה קרש ההצלה של מפעלי היהלומים בארץ. הרוח הזאת הכניסה אווירה חדשה בענף שלנו. גם הרעיון, גם הביטחון שיש לסוחרים וחברי בורסה לבוא לפה ולהביא לפה עבודה, זה התמיכה שבאה מהבורסה. מן הסתם זה לא היה יוצא אם לא הבורסה, מהכוח שהם מאחוריהם. היא הקימה את הכל מא' עד ת', הרסה מפעל ישן שהיה חורבות והרימה את המקום היפה הזה. אני מרגיש שיש שינוי גדול מאוד מהיום שהוקם עד היום. זו הפעולה הכי משמעותית שבורסת היהלומים עשתה למען הלוטשים. בסופו של יום המקום הוא מייצר ברמה מאוד גבוהה ויש תוצאות. עם הציוד הטכנולוגי הרב שניתן פה במרכז הטכנולוגי, אנחנו יכולים לנצח כל אחד. זה פשוט פתרון מצוין, אין פה מה להגיד מעבר לזה. מגיע לענף היהלומים הישראלי, מרכז ייצור מודרני ברמה הגבוהה ביותר.